בגני נתתיך, בגני המוצנע בליבי, בגני נתתיך, בגני המוצנע בליבי. שמי ג'ינו פנחס, הבן של יוסף ג'ינו, זכרו לברכה, ממייסדי המושבה מגדל. נולדתי כאן בבית הזה, כאן גדלתי. מהחלון הזה היה תמיד מראה נוף מרהיב, וכל יום היה נראה לי כאילו בפעם הראשונה אני רואה אותו. אבי, אחר שגמר את לימודיו בבית הספר החקלאי מקווה ישראל, מחזור ב', הוא נשלח לבקעת גינוסר כאן כדי לייסד את ענף ההדרים. וכמו כן עסק בשתילת כל האקליפטוסים שאתם רואים במגדל ובסביבה. ביתנו כאן היה בית ועד, שלכאן היו באים כל ותיקי היישוב ומנהיגיו. באותה תקופה גם ביקרה המשוררת רחל, צלומה, עם עיניים בוהות, עם שיער חלק, עם צמה ארוכה. אתה בוא, באלפי ציפוריך רן. אני בבוקר בא למטע. המטע מלבלב, האמירים מבריקים. אני רואה שלעץ לא חסר כלום. אני אומר לו בוקר טוב, אז ההד חוזר אליי כאילו הוא אומר לי שנה טובה. שנה טובה זה עונה טובה. זה שמחת היצירה. אדמה היא ערך עליון. אדם ללא אדמה כאדם אשר אינו קיים בכלל. אינני עוקר עץ מפני שמי שעוקר עץ הוא אינו חקלאי, אינו עובד אדמה. לדידי לעקור עץ זה גובל עם רצח. מדי עשרות בשנים לקום בבוקר מוקדם ולבוא הביתה מאוחר, להשקיע את המקסימום, לא לבוז לקטנות. כל עץ חייב לקבל מים, מפני שאם עץ אחד בהשקעה אחת לא קיבל מים, פירושו שעברו שבועיים. הייתי אומר לילדיי, שער בנפשך שאתה לא שבועיים, אלא יומיים לא שתית. ראה, אדמה, אריח אותה, אין בה כל זיהום, אין בה כל דבר אשר יכול להזיק, מביאה תועלת לחי ולצומח, ממנה כל מה שיש עליה, ממנה נוצר. בגני נתתיך, בגני המוצנע בליבי. יש סיפור קטן על חקלאי אשר היה ברצונו שבניו אחריו יעבדו טוב את אדמתו. הוא בערוב ימיו על ערש דווי קרא לבניו לשלושת בניו. בתוך אדמתו הטמין אוצר גדול, והם יכולים להתקל בו במחרשות שלהם. הבנים אחר מות אביהם החלו לעבד את האדמה ולחרוש ולהשתדל לא להשאיר סנטימטר אחד עד הגבול, אפילו קצת יותר מהגבול. אולי הוא הסתיר מחצית מהכד הזה, מהאוצר הזה, מחוץ לגבול. עברו 2-3, לא מצאו את האוצר. אבל האח הצעיר דווקא אמר, רבותיי, רגע, פתרתי את החידה. הגרנות, היבולים כל כך גדולים, המטבנים מלאים, האסמים מלאים, כדי השמן מלאים, צימוקים, ענבים, תאנים, דבלים, הכל יש לנו. לזה אבא התכוון. לבעלי יש לו מאהבות, שלפעמים הן אומרות לי את הקנאה, כמה שאיזה תשומת לב שיש להם אליו, שהוא יש לו אליהם.
כל בוקר הוא הולך לבקר אותם, מביא לי עוד דרשת שלום מהם, והוא עוד אומר לי דרשת שלום לך ממלכה, מפנינה, מהצרפתייה, אז בכלל. אני כבר לפעמים, לרגע אני חושבת מה זה יכול להיות כאן. ועד שאני תופסת את זה, שזה בעצם מביא לי דרשת שלום מהכרמים. שם יש לנו כל מיני זנים, אותם הזנים שהזכרתי עכשיו. וככה זה, ואני, כמו שאומרים, כבר מכירה אותו שהוא, אצלו המטע והעצים זה ממש יחידה כמו יחידת הילדים שלו. מה עם עכשיו? צריך לעשות מחר... בגני המוצנע בליבי